people as everyone in the world. And we are requesting just to live as a people until our country gets the freedom. מסתננים נטו. איך הם עושים את ההשתקעות הזאת? הם מביאים ערימות של ילדים. כל אישה מגיל 6 עד גיל 60 בהיריון. טוב, היום החל המבצע בבני ברק, מסתננים שהגיעו הבוקר לחדש ויזות, קיבלו אשרה ל-60 יום, וההחלטה, אחרה, או הם מסולקים למדינה שלישית, רואנדה, אוגנדה, כנראה, או למדינת מוצאם, ואנחנו בשיא המלחמה, אחרי שהיה לנו אינטלקטואלים שחתמו, וסופרים, ואנשי עסקים, כולל רמי לוי למשל, וקוסמטיקאיות, ואיגוד הטייסים והדיילים, ואיגוד הפרסרים. אז הבנים גם חתמו? לא, עכשיו אנחנו מדברים על כך שדווקא רוב הישראלים תומכים בגירוש המסתננים. מה? צריך לומר, מי שקיבל, מי שהגיש בקשה למקלט ועדיין לא נבדקה בקשתו, לא יגורש, כולל גם לא ילדים. אז בואו נדייק. כן, עירית. כן, אנשים פשוט, אנשים לא יודעים. קודם כל אומרים פליטים, וזה כבר, כבר המונח הלא נכון. פליטים נשארים, מישהו פליט, לא מגרשים אותו. נשארים מסתננים שהם מאגרי עבודה. ואני רוצה להגיד לך משהו על הסרטון הזה שראיתי. זה הצבן אותי. נגיד כל הקוסמטיקאיות הסופרים והכאלה וזה והאנשים, ואני גם מנת אנשים שבאמת יש להם טוב, לב טוב וחומל, ואומרים, אז יישארו אלה, לא נורא וזה. אני חולקת אליהם, אבל אני מבינה. אנשים מסתננים שרוצים להישאר כאן, צריכים לשאת תלתים ושעליהם כתוב, בבקשה תרחמו עליי, תנו לי להישאר במדינה היפה שלכם. ולא לכתוב די לגירוש, ולא לכתוב, לא להפגין נגד מדינה שנתנה להם מחסה, לא משנה באיזה תנאים. עצם העובדה שאתה בא לכאן, לא משנה אפילו מאיזה סיבה, ויש לך דרישות ממני, תבקש, יפה, תגיד תודה. תבקשי יפה, תגיד תודה, ונגיד לך יותר, יש פה דיכוטומיה מוחלטת, ואתה לא יכול להתכחש לה. נגיד, אם נסתכל, מצביעי ימין, מזרחים וכולי, תומכים בגירוש. אתה טועה. אני טועה, אוקיי, תקן אותי. אתה טועה, בדרום תל אביב יש קבוצה מאוד גדולה של אנשים, כולל תושבי דרום תל אביב, שיצאו נגד הגירוש, כדאי שתבדוק קצת יותר. לא שמענו עליה. בוא נאפשר לו לדבר, אנחנו... שמעת על הראל? כל מה ששימון לא שמע לא קיים. גם הראל לא שמע וגם הראל לא שמע. שימון, בוא נאפשר לו, הוא אחד עם עמדה שונה משלנו, נשמע אותו. הנקודה היא מאוד פשוטה. היום באו אנשים, הם מגרשים אנשים, אין לי שום בעיה. כל מי שלא מגיע להיות פה, שילך מפה. אני אומר את זה בפעם האלף. תבדקו פליטות. נקודה. מי שפליט נשאר, מי שלא פליט הולך. אל תאיימו, אל תעשו שום דבר. פשוט תבדקו פליטות. כל מי שרוצה שיגיש מעמד פליט, לא בודקים. בוודאי שכן. לא, הני, אתה יודע, אני מסכימה איתך. אתה יודע ש... אבל הטיעון של מתנגדי הגירוש, זה איך יכול להיות שמתוך 5,600 בדיקות, משהו כזה, אישרו רק 11. זה לא מעניין אותי. גם זה נהיה טיעון. זה לא מעניין אותי. בודקים את כל ועדות, בודקים את כל אלה שמגישים מעמד פליטות, ועדה ציבורית, כמו שקבוע בחוק. מי שלא פליט, סלמת הבעיה. אבל הנה, עובדה שלא מסלקים. לא מדינה שלישית, לא כסף, לא כלום. לא פליט, אין מה לעשות, חבר'ה. אני, יש לי אזרחות אחת, ישראלית. או לאריתריאה, או לרואנדה. כן. אני רוצה דווקא להתייחס לעירית. יכלתי לדבר על הצביעות, ויש פה מלא צביעות ומלא שקרים ומלא דברים. אני דווקא רוצה להתייחס למה שעירית אמרה, כי זה מעניין. היא אמרה, למה הפליטים, המסתננים האלה, מדברים ככה על המדינה שלהם? תבקשו, תצעקו, זה ממש דברים יפים. ואני רוצה לענות לך למה הם עושים את זה. את יודעת מי אמר לפלסטינים לבקש שתי מדינות לשני ימים? זה לא הפלסטינים, זה המצאה של השמאל הישראלי. ואת כל השלטים שאת רואה, ואת כל הבקשות ואת כל הסיפורים, זה ארגוני שמאל מדריכים אותם ואומרים להם מה לבקש. כי ארגוני השמאל הקיצוני, הם עומדים בשורש הבעיה, הם רוצים שלא תהיה פה מדינה יהודית, והם עושים הכל כדי לטרפד את העניין של הוצאת המסתננים החוצה. פלשמן. בואו נצא למסע בזמן, לגירוש האמיתי האחרון שהיה כאן, גירוש יהודי גוש קטיף ב-2005 והשיית הדמוקרטיה הישראלית. אני אתן לכם כמה ציטוטים מאותם ימים, זה אותם אנשים, בסדר? דבר ראשון היה תדרוך מלשכת ראש הממשלה, הופיע בידיעות אחרונות ומעריב, צריך לשבור להם את העצמות, הם במרד פתוח, צריך לטפל בהם כמו בערבים. זה לשכת ראש הממשלה, תארו מה אם נתניהו היה מתדרך דבר כזה. בואו ניתן עוד כמה דוגמאות. העימות אצלנו... שרון. בלתי נמנע גם... מה זה מפלגה? מה זה קשור? קדימה. הוא היה ליכוד. הוא היה ליכוד. אבל מה זה משנה? עדיין, זה היה
נוח, תראה, אם אתה... לא, לא, אני אסביר לך, שנייה, אני אתן לך הפלאש מהתאריך הזה. רגע, לא, לא, אני רוצה להגיד לך מה, זה לא משנה אם הוא היה מהליכוד, הוא היה מהתחייה. עובדה אחת, ברגע שזה היה גירוש, התקשורת הישראלית התמכרה להגיד. תן לי, תן לי, תן לי אלף פלאשמן. נעבור את זה ביחד, כן. שימו לב, אני אומר לכם דברים, נכתב באתר וואלה, לשאול פיטבולים לארוחת שחיתות על התחת של מתנגדי ההתנתקות. חופש הביטוי שלהם יוביל לפעילות אלימה, אביגדור פלדמן. חרה עליהם שישרפו הקלאסי. בחיי שחם. כל אומה יש יותר מלטלנה אחת, עמי איילון. לשתק אותם באמצעות ירי כדי לפגוע, חבר הכנסת אבשלום וילן. לפעול בכל הכוח, כמו עם ערבים, האיום חמור יותר. זה מקורבי שרון. רצינו ללמד את המתנחלים שיעור בצניעות, ואולי גם בדמוקרטיה. זה לפיד. אני אתן אחרון של לפיד כדי לא להלעות יותר מדי. איפה זה? ממש אהבתי את זה. לא, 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 לא. לא משנה, אז ניתן אחר. אכיפה סלקטיבית, זה מתוך ציטוט של דוח הסנגוריה הציבורית שיצא באמת בבהילות. אכיפה סלקטיבית על פי השתייכות פוליטית. זה בלי זה שהמפכ"ל קרדי דיווח לממשלה שהוא פתח בתי מעצר מיוחדים, ובלי זה ששרת המשפטים הודיעה שהיא פתחה בתי משפט מיוחדים. חברים, אל תטיפו לנו, אחרי שעצרתם את האחיות שלנו, את האחייניות שלנו, דיקטתם אותנו, הוצאתם אותנו מהבית, ועמדנו במבחן, מי אתם בכלל? בדיוק. אתם יודעים את זה?